דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוגה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, ריינג' רובר ספורט, צורה חדשה 2024, P460, פלאגין, חדש, 0 קילומטר, הדגם הכי מפואר, HSC דיינמיק, מגיע עם היתורי רוסגולד, ג'נטים 22, מובזר בהכל, הכל, הכל, הכל. זמין במקום למחירה מיידית. יש לנו במלאי גם שחור וגם אפור. השילוב צבעים הכי יפה של הרכב הזה.